כמה פשוטים החלומות, כמה גדול האדם, כמה קטן המקום, כמה גדול הרעיון. האמת היא שלא תכננתי לכתוב ביום כזה על הזמן והמקום. לא על הזמן המקביל שלנו, ולא על כלום, לא על פוליטיקה ולא על פילוסופיה. היה בי רצון עמוק לכתוב על מה שמטריד אותנו, על מה שאני אוהב ומה שאני שונא. אבל הכתיבה הלא מתוכננת שלי דומה לחיי הלא מתוכננים. אני מודה שלא תכננתי דבר. לא תכננתי להיות מונדל, ולא תכננתי להיות חבר בפלג או מפלגה, אפילו לא לעסוק בפוליטיקה. לא כי אלה דברים לא נכונים, לא כי הפוליטיקה אסורה ומאוסה כפי שיש הטוענים, אלא משום שבשבילי אלה היו דברים גדולים ומסובכים. יכולתי פשוט להמשיך את חיי כצבא ומתדלק בתחנת דלק, כפי שעשיתי עד מעצרי. יכולתי להתחתן בגיל צעיר עם אחת מקרובות המשפחה, כפי שרבים עושים, והיא הייתה יולדת לי 7 או 10 ילדים. יכולתי לקנות מסעית ולהתמצא בסחר במכוניות ובשערי המטבעות. כל זה היה אפשרי, אבל ראיתי את זוועות מלחמת לבנון ואת הטבח בסברה ושתילה, והם גרמו לי הלם. להפסיק להרגיש את ההלם ואת הטראומה. להפסיק להרגיש בעצב של בני האדם, כל אדם, כהו תחושים אל מול הזוועות, כל הזוועות. זה כמו סיוט בשבילי. זה המדד לאי הקניעה שלי ולרצון שלי. להרגיש את האנשים, לחוש בכאב האנושות. אלה הם תמצית הציוויליזציה. ודווקא מהות זו היא המטרה שנגדם פועלים בכלא במשך השעות, הימים והשנים. הם יעשו הכל כדי לגרום לנו לשנוא אותם. המטרה שנגדה פועלים היא האהבה, האסתטיקה והאנושיות. עכשיו, בשנה ה-20 שלי כאסיר, אני מודה שאני עדיין לא טוב בשנאה, בקשיחות או בגסות שחיי הכלא עלולים לכפות עליך. אני מודה עכשיו שאני עדיין שמח כמו ילד בגלל דברים פשוטים מאוד, מתמלא אושר עם כל מילת עידוד או מחאה או סתם מילה טובה שאני שומע. אני מודה שליבי הולם בחזי למראה פרח שאני רואה בטלוויזיה, או נוף או ים. אני מאושר למרות הכל, ואין בי געגועים לתענוגות החיים, מלבד לשני דברים, הילדים והפועלים. מראה הילדים בבוקר כשהם באים מכל כיוון בדרכם לבית הספר, ומראה הפועלים באים מתוך הסמטאות והשכונות בשעות הבוקר המוקדמות של יום חורפי, ערפילי וקר, הולכים למרכז הכפר, מוכנים לנסוע למקומות העבודה. אני מודה עכשיו שכל הרגשות האלה, כל האהבה הזאת, לא היו נשארים בי ללא התמיכה של בני המשפחה ושל החברים. אני מודה שאני עדיין האדם הנאחז באהבתו, כמו מי שמחזיק גחלים בידו, אבל אמשיך להחזיק בה. אמשיך לאהוב אתכם, כי אהבה היא הניצחון היחיד והצנוע שלי על הסוער. בברכה.